שלא יכולתי להגיע לערב של רינה שחם לבוקר בתל אביב. אני נמצא כרגע בירושלים, קוראים לי ירון מרגולין, ואני תלמיד של רינה שחם. בשנת 1975 פגשתי את רינה שחם לראשונה באולפנה שהיה אז ברחוב קרן קיימת 72, שנקשר בדמותה של מאיר בטובה. רינה שחם הייתה מורה גדולה מאוד ורקדנית שהשתתפה בשיעורים. ההלם הראשוני שלי מרינה היה בביצועים שלה בתוך השיעור. היכולת שלה הייתה יכולת וירטואוזית, היא הייתה רקדנית מאוד גמישה, מאוד מאוד מוזיקלית. תקשיבו לבאך כל יום, ביקשה רינה שחם מהתלמידים, עד שבאך ייכנס לשרירים של הגוף שלכם ותוכלו לרקוד את באך גם מתוך שינה. היא רקדה את באך, וכשרינה רקדה את באך, באך קם לתחייה דרך הגוף שלה. היכולת שלה בשנות ה-75 הייתה מעל לכל הדמיון של היכולת הפיזית והטכנית של רקדנית בארץ ישראל. היא הייתה מבצעת פנומנלית. הגמישות שלה הייתה יוצאת דופן, ולא הייתה רקדנית שיכולה הייתה להשתוות בגמישות שלה לרינה שחם. רינה שחם הייתה רקדנית מאוד מוזיקלית. היא נגנה בעצמה על פסנתר, היא הבינה מוזיקה וידעה לרקוד את המוזיקה. הביצועים שלה היו עוצרי נשימה, מוזיקלי מאוד. היא הייתה רגישה ומרגשת. במהלך השיעור היא רקדה יחד עם התלמידים לאורך כל השיעור. וזה נתן את הכוח הבלתי רגיל לה כמורה ולנו כתלמידים שהולכים אחריה. הייתי המום מהעוצמה שלה כרקדנית, מהיכולת הטכנית שלה. לא נראתה אז בארץ שום רקדנית בסדר גודל כזה עם יכולת טכנית. האקסטנשן של רינה היה בלתי יאמן. היא הגיעה עם הרגל עד לשיאים שרק רקדניות קלאסי יכולו להגיע באותה תקופה לדבר הזה. והיופי שלה, הפיזי, כאישה, יחד עם היכולת הטכנית הזאת, היה פתיחת דרך לכוכבת ברמה בינלאומית. ב-1977 התקיים הרסיטל של רינה שחם בצוותא, שנכחתי בו. את הלימודים התחלתי, כפי שאמרתי, ב-1975, כבר הכרתי את רינה, ידעתי למה לצפות, ובכל זאת לא הכרתי את רינה לבמה, הכרתי אותה כרקדנית, הכרתי אותה בסטודיו. הבמה נותנת לרקדן גדול כוח יוצא דופן, שהוא פורץ ממנו כשהוא על הבמה. רינה הוכיחה שוב את היכולת הטכנית שלה, היא הייתה אחת הרקדניות הגדולות בתקופה בכלל, ורקדניות הדור בעולם, ביכולת הטכנית שלה היוצאת דופן. לא הייתה אף רקדנית שהייתה יכולה להשתוות אליה מבחינת השיח הגופני, עם היכולת הווירטואוזית שלה. בתחום המוזיקה, רינה אהבה את המוזיקה, היא עצמה נגנה במוזיקה. ואני חושב שגם היום קשה מאוד למצוא רקדניות מוזיקליות שיודעות גם לקחת את התפקיד מתוך הקוריאוגרפיה וגם מתוך המוזיקה ולשלב את ההרמוניה שנוצרת ביניהן. ישנן מספר רקדניות שמדברים עליהן שיכולו לעשות את זה, כמו מרסיה היידן. רינה שחם שייכת באינטרפרטציה, בליטוי של התפקיד, לגדולה הזאת. היא הייתה יותר גדולה ממרסיה היידן מבחינה טכנית. חייבים להבין, רינה שחם הייתה רקדנית בקנה מידה בינלאומי כזה שלו התאפשר לה, נחסם בפניה, אבל לא התאפשר לה לרקוד בלהקת בת שבע. היום היינו מדברים רק על רינה אחת, על רינה שחם. האינטרפטציה שלה והשילוב שלה בתוך המוזיקה, בתוך התפקיד, היו תופעה רוחנית, אומנותית, בדרגה מאוד מאוד גבוהה. אבל רינה הייתה גם פילוסוף. מהאקסדרה של YMCA בירושלים, אני נזכר בצד הפילוסופי של רינה שחם. רינה שחם הייתה פילוסופית, היא אהבה ספרות. נושא הזמן העסיק אותה רבות בקוריאוגרפיה. היא עסקה בזמן המוזיקלי. היא חיפשה את השילוב שבין הזמן של
מה שאנחנו קוראים היום עיצוב תפקיד, כמו שמופיע בדמות ספרותית או בדמות שבשירה, לבין הזמן של הריקוד, לבין הזמן של הספרות, לבין הזמן של המוזיקה. זכורות לי הרבה מאוד שיחות עם רינה שחם בנושא הזמן וההערכה הרבה שלה למרסל פרוסט. היא הייתה אדם קורא, אדם חושב, ורינה האמינה שהריקוד הוא אומנות גבוהה, וכדי לעסוק באומנות גבוהה נדרש מהאדם לפתח כישורים, כישורים גופניים, כישורים מוזיקליים, כישורים רגשיים ויכולת לחשוב. היא האמינה שעליה כמורה ועליה כרקדנית מובילה דור לחנך לחשיבה. וזה היא הייתה שותפה לירדנה כהן. אני באתי מירדנה כהן. ירדנה כהן שלחה אותי לרינה שחר כדי להמשיך את תהליכי החשיבה שהביטוי שלהם הוא מכונן. היכולת הטכנית יוצאת הדופן של רינה, שהיא לימדה אותנו, התעקשה שאנחנו נהיה בעלי יכולת טכנית, הייתה לה מובנת מאליה. זה היה כישרון יוצא מן הכלל מבחינה יכולת טכנית. תהליכי החשיבה, תהליכי הביטוי הרגשי, המעברים ממהיר לאיטי, בין הרגשות, זאת הייתה בשבילה משימה שעליה היא עבדה. ובריסיטל שלה, בצוותא, כל אלו השתלבו ורקדו על הבמה. וכשרינה רקדה, וגם כשהרימה את הרגליים שעוררו קנאה וחלחלה ברקדניות הישראליות, ברקדנים לא, כי לא היה בכלל שאיפה לעשות את זה. אתה ראית את הרוח של הריקוד. ואת הרוח של הריקוד, למרות שהדור ההוא כולו חיפש אותה, מעטים הצליחו להביא לבמה. בין המעטים האלה הייתה רינה שחר.